אם גם אתם, כשאתם שומעים את המילה מחשב, חושבים על משחקים וסרטים או משהו כזה, ולא על ג'אווה, והידע שלכם בערבית די מסתכם בסלאם עליכום וחמסה חמסה חמסה, הסרטון הזה הוא בשבילכם. אז איך זה עובד? אני לא יודע מה ראיתם או שמעתם לפני זה, ולכן אני מעדיף לעשות איזשהו אישור קו מסודר לכולם. אז אהלן, אתם מועמדים לגיוס, והחלטתם שאתם רוצים להתגייס לחיל המודיעין. בחיל המודיעין יש 4 מסלולים עיקריים. המסלול הראשון הוא שחקים, השני הוא גמא, השלישי הוא ערבית, הרביעי הוא כלל חמ"ד. רק בשביל לעשות סדר, המסלול הראשון, שחקים, יש לו כל מיני מגמות או מיני מסלולים, ברובם לא בהכרח הם משלבים תכנות או שפה ערבית, אבל זה בדרך כלל משלב הכשרה יותר ארוכה ודורש גם התחייבות לזמן יותר ארוך מצה"ל מאשר הזמן הרגיל שכולם עושים. לכן אני פחות מרחיב על זה פה, מי שירצה יכול או לכתוב שחקים צה"ל בגוגל או ממש להסתכל בקישור שאני אכניס למטה בתיאור, ויש לו את כל המידע הראשוני שהוא רוצה. מי שרוצה יותר מזה כמובן יש עוד המון מידע באתר של צה"ל עצמו, לא צריך לחפש יותר מדי. המסלול השני הוא גמא, שהוא די להבין במחשבים ותכנות. אני לא מדבר עליו, אני מדבר על זה רק על שחקים, רק בשביל להסביר את מה יש לנו ואת מה אין לנו. ככה שהוא די להבין בתכנות, זה גם כן נכניס קישור לתיאור למי שרוצה, אבל גם כן אפשר לכתוב גמא עם זה ג' א' מ' א', ראשי תיבות, צה"ל, והתוצאה הראשונה זה מה שאתם רוצים, מוזמנים. והמסלול השלישי הוא ערבית, שכמו שבטח ניחשתם, זה לאנשים שיודעים או לומדים ערבית, לכן זה גם לא רלוונטי, אז מחקנו 3 המסלולים הראשונים. המסלול הרביעי, עליו נדבר היום, הוא בעצם כלל חמ"ד. אז זה ממש המסלול בשבילכם, אם אתם רוצים לשרת בחיל המודיעין ולא רוצים לא להבין בתכנות ולא בערבית. אז מה זה אומר בעצם חמ"ד? חמ"ד זה ראשי תיבות של חיל המודיעין, אבל המיון הוא גם לאמ"ן, שזה ראשי תיבות של אגף המודיעין. לא צריך לזכור את זה, בסדר, זה לא ממש חשוב, רק כדי שלא יבלבלו אתכם, יגידו לכם אמ"ן, אתם תגידו חמ"ד, זה אותו דבר. לעניין הזה זה אותו דבר. המיון בעצם פותח בפניכם את האפשרות לשרת בכל תפקיד שלא דורש באופן עקרוני עוד זמן שירות לצה"ל, ויש אפילו כמה מסלולים בתוך המיון הזה שכן כוללים המשך שירות, אבל לא מתעכב על זה. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים ככה לדבר על המיון, צריך רק להגיד שהמיון הוא לא ממש פתוח לכולם, זה די תלוי בתוצאות שקיבלתם בצו הראשון, ואני אכניס לפה קישור גם כן למטה כדי שתדעו, קישור בעצם לאתר של צה"ל, שהם כותבים מה בדיוק הדרישות, בסדר, מי שמתאים, ומי שלא יש עוד המון תפקידים אחרים כמובן. אז ככה, המיון עובד בצורה כזאת. בעיקרון אתם מגיעים, יש 2 שלבים עיקריים, זה השלב של המבחנים והשלב של הרעיון האישי. אני לא רוצה יותר מדי לחפור על המיון, בסדר? מי שרוצה, אז אם אתם רוצים לבוא מוכנים, או שסתם בא לכם להבין כזה למה אתם נכנסים, יש המון דוגמאות למבחנים ושאלות בגוגל, סתם ככה לכתוב כאילו מיון חמ"ן וכולי. אני גם יוסיף פה למטה בתיאור, יש ממש איזשהו קובץ, מאגר שאלות שצה"ל הוציא, של כזה דברים לדוגמה וכולי, יכולים ממש לעבור על זה וככה להסתכל מה הכיוון. אחרי זה גם יש המון קורסים בגוגל שהם בתשלום. אם אתם סתם נכנסים לאיזשהו קורס כזה, בדרך כלל הם כזה נותנים אפילו שאלון חינם או שאלון ללא התחייבות כזה, אם אתם רוצים גם כן למלא את זה שלי. תסתכלו בין השאלונים האלה, גם אתם מסתכלים רק על שאלון של צה"ל, בין אתם נכנסים לעוד שאלונים, פשוט להסתכל על הנושאים הכלליים, לראות איפה אתם חזקים יותר, איפה אתם חזקים פחות, להבין קצת את הסיטואציה, ופשוט אם יש איזשהו נושא שאתם רוצים לשפר, אז תכתבו את הנושא הזה. נגיד אתם רוצים לשפר את התאמת מילים שלכם, אז תכתבו בגוגל התאמת מילים,
זה יעלה לכם. גם בדרך כלל שאתם לכל אתר כזה שאתם מסתכלים, בדרך כלל הוא קצת מפרט על הנושא, אז אתם יכולים פשוט לקחת את איך שהוא מפרט על הנושא, לכתוב את זה בגוגל, ואז ייתן לכם בעצם את הנושא הכללי, כי בדרך כלל זה לא נושא שהוא שייך רק לאמן או רק למשהו כזה, זאת אומרת זה אפילו לא נושא מסווג, זה נושאים שהם של מבחנים באופן כללי, לכן יש להם בדרך כלל הרבה מידע בגוגל. וגם כמובן שאתם יכולים לחפש בגוגל, ביוטיוב, בלי יותר מדי להתאמץ, לקרוא קצת, להסתכל על סרטונים, מה שטוב לכם ואיך שאתם לומדים הכי טוב. טוב, מי שעבר את המיון מקבלים בדרך כלל זימון לרעיון אישי, בעצם רעיון מקצועי, שבו המראיין בעצם מנסה להבין בתוך החיל איפה אתם הכי מתאימים. מה זה בדיוק מקצועי? זה אומר שהעולם המודיעיני מחולק לכל מיני תתי או מעין מוקדים כאלה, דברים שהם יותר מרכזיים. לדוגמה יש לנו את התחום של ראייה, תצלומים, כל הדברים האלה, ויש לנו את התחום של יותר שמיעה והבנה מטקסטים ודברים אחרים. אם הבן אדם הוא יותר ריאלי, הוא יותר יצירתי, כל מיני דברים שונים של אנשים שונים. בדרך כלל זה דברים שכבר בודקים במצב הראשון וביום המיונים הראשון של כלל חמן, בעצם המיונים שדיברנו עליו לפני רגע, אבל עכשיו בעצם המראיין לוקח את כל הנתונים שיש לו עד עכשיו, מוסיף עוד קצת אולי כמה שאלות, מבין כזה, סוגר איתכם את איפה כזה הכי מתאים לכם, כמובן לפי התרשמות שלו, זה בסוף התפקיד שלו להבין גם בשבילכם איפה הכי טוב לכם, ואז בעצם הוא יכול להיות הוא ומי שאחראי על זה, בסדר? מעבירים את הנתונים שלכם, את כל השאלות, את כל המבחנים, ומקבלים בסוף החלטה בשבילכם איפה אתם הולכים לשרת. ברגע שיקבלו בשבילכם את ההחלטה, אתם תקבלו הודעה על איך ממשיכים בעצם. יש תפקידים שנדרשו ממכם להגיע עוד פעם, עוד כמה פעמים, ויש תפקידים שבזה זה נגמר, בשלושת השלבים האלה בעצם, ושלושת השלבים בעצם, הצלב הראשון, היום המיון הראשון של אמן, ועוד איזשהו שאלון, יש כאלה שאולי גם לא יצטרך לעשות את השאלון הזה, של השאלון המקצועי. ואז אתם תקבלו בעצם את התואר הנחשק של משרתי מודיעין לעתיד. בדרך כלל גם כי אנשים כאילו מקבלים איזושהי הודעה כזאת כללית של ברוך הבא או התקבלת, אולי יכתבו לכם את השם של התפקיד שלכם, אתם משובצים למשק טה או משהו כזה. בדרך כלל את השם של התפקיד לא אומר יותר מדי, כאילו אין איזושהי אינפורמציה, נגיד, לא יודע, אתם משק whatever, לא אומר יותר מדי. ולפעמים כתוב גם את השם של הקורס, נגיד אתם בדרך כלל קצת יותר קרוב לשירות, אתם מוזמנים לקורס א', ב' וג', בדרך כלל גם קורסים לא אומרים יותר מדי, זה די, אצל חיל המודיעין זה די מחולק לשתי דברים בדרך כלל, או דברים מהעולם האמיתי, נגיד יש דברים של פירות, נגיד טרוג או אגוז, ויש שמות שהם בעצם ראשי תיבות, כמו אמם, תמם וכאלה. אתם כמובן יכולים, גם קיבלתם קורס, גם קיבלתם שם של תפקיד, לחפש אותו ולהסתכל קצת מה אתם קיבלתם. באופן שאני יכול לספר לכם שכשאני קיבלתי את התפקיד שלי, אז גם הייתי ממש סקרן וחיפשתי אותו בגוגל, ומה שקראתי לא היה קשור בשום צורה למה שעשיתי, ברוך השם באמת לטובה. כמובן שטבעי להיות סקרנים ולחפש. לרוב התפקידים, במיוחד אלה שהם ותיקים, זאת אומרת תפקיד שכבר קיים הרבה זמן, כן יש מידע, בדרך כלל אפילו די טוב, די אמין, למרות שכן יכולים להיות שינויים, בין אם זה בגלל הזמן, בין בגלל אם אתם באופן אישי תהיו משובצים קצת לנישה קצת אחרת. באופן כללי תמיד יש שתי קצוות בכל תפקיד, קצה שהוא אפשר ונותן ומאפשר, וקצה אחד שהוא מגביל. זה ממש תלוי בכם, עד כמה שזה נותן או לא נותן את האפשרות. בסוף באמת יש הרבה אנשים שמתפקידים קטנים, רק בעצם זה שהם לא נתנו יותר מדי לבאסה להיכנס אליהם, עשו דברים גדולים, ויש כאלה שבאסו קצת יותר מדי ושכחו
יש להם אחלה הזדמנות לעשות הרבה דברים טובים. זהו, על הדרך ככה חשוב לי מאוד להגיד, למרות שזה בסוף הסרטון, שאני באופן אישי הגעתי למודיעין בגלל פרופיל רפואי, ואם אתם יכולים, אז אני ממש חושב שכדאי למי שיכול ללכת לשירות קרבי, לעשות משהו משמעותי מאוד. זהו, אם יש משהו מעניין אתכם שלא דיברתי עליו, אז אתם לכתוב לי למטה בתגובות. ועד שתראו את הסרטון הבא, יאללה, להתראות.